חזרנו, בראשית ינואר, לפני שלושה חודשים, החלו להיפגש 10 נשים. למרות שלא הכירו זו את זו, היה להן משהו אחד חשוב משותף. לכל אחת מהן, ילד אוטיסט. בסדנה ראשונה מסוגה בישראל, ניסו הנשים להתמודד יחד באמצעות דרך יוצאת דופן של צילום ותמונות. הן התבקשו להביא תמונות מהאלבום המשפחתי ולתעד בעצמן, את הילדים, את המשפחה, את הבית, לצלם את הקושי. הכתבה של סמדר פלט. פורים עכשיו. כל אחד יכול להיות מישהו אחר. שי גינות, צלמת מקצועית 30 שנה, מקווה שהשונות של הבת של הנועה, בת 17, נבלעת כאן בין הילדים המחופשים, והיא יודעת שלא. במקום הזה שיש ילדים קטנים אני הכי בטוחה, כי ילדים קטנים בני 3-4 מגיבים באופן מאוד דומה לאופן שבו היא מגיבה. אז זה מנקודת המבט שלה. היא אוטיסטית, יודעת בעל פה את כל המילים של ההצגה, יודעת בדיוק מתי אוצלי גוצלי יעלה על הבמה ומה יאמר, זו כבר פעם רביעית שהיא כאן. כשאני מסתכלת עליי, כל כך נהנית מזה, שזה... זה ממלא ומשמח. ברגע שאני עוברת להסתכל על הקהל, אז אני מתסכלת? אז מחיב. תשמעי, אני הייתי רוצה עם הילדים שלי עכשיו ללכת למקום אחר, זה לא קורה. אבל זה עושה צריך לעבודה. מה? הבכי והשחרור. זה המפגש השני בסדנה ששי הקימה ומנחה. בחרה לקחת את הידע שלה בצילום כדי לנסות לעזור לעוד אימהות לילדים אוטיסטים. הסדנה נועדה ליצור מקום עבור האימהות להכיר אחת את השנייה כאימא ולא כאימא של ילד מסוים. ובאמת אחד הטריגרים לסדנה הזאת היה מפגש שהיה לי בספטמבר עם אימא לילדה בת 7 שפגשתי באיזה מקום והיא סיפרה לי על ההתקדמות של הבת שלה. ואז כשהיא סיימה לספר, שאלתי אותה, תגידי, ומה את עושה בשביל עצמך? אז היא נורא התרגשה והיא אמרה לי, כבר 5 שנים עברו מאז שעשיתי את האבחון לבת שלי, ואף אחד לא שאל אותי עד היום מה אני עושה בשביל עצמי. מצאתי באלבום, זה פשוט מדהים, תמונה מאותו אירוע משפחתי שצילמו אותנו כאן, ואני באותה גופייה, באותו אירוע, איך אני נראית אחרי שהוא אמר לי, לבן שלך יש PDD. ולא הבנתי מאיפה זה, מאיפה נחת הדבר הזה בכלל. חלקן גרושות, אחרות נשואות. יש בהן שוויתרו על קריירה, יש שמנסות להיאחז בה, אבל נדמה שכולן, אמהות שמנהלות משבר אחרי משבר, כמעט כל דקה, ויתרו בדרך על עצמן. אני ואחותי נורא דומות. וכשנתי היה נורא קטן, כולם היו נורא קטנים, אז ביקשו תמונה של ליום האם, של אימא וילד. ולא היה לי תמונות עם נתי. אז שלחתי תמונה של אחותי. תגידי לאן אתה רוצה ללכת. לאן? לאן?
זה ילד עם צרכים מיוחדים שבשנייה אחת יכול להתהפך. יכול להפוך את הבית. בשנייה הוא פותח את הארונות ופלח, הכל נשבר. דול, מה? לא, אוי, זה המים של המטה, מי זה נתבך? לקום בבוקר לכאוס, אפקת מרק, שוקולד, קפיות בכל מקום. להחביא את השוקולדים, רק מקום שהוא לא רואה. אז אתה לא שם את זה בבית. מתי נגמרת הסבלנות? היא נגמרה לי לפני שעה וחצי, ונרבה, נשם. הולך רגע, יוצא שנייה וחוזר עוד הפעם, מה לעשות? זה לא... אין איפה להביא, זה לא חוזר לשום מקום. מה? זה לא הולך לשום מקום, זה נשאר. תמר היא אמא של דולי, אוטיסט בן 10, שבקושי מדבר. היא גם אמא של נתי ודוד ונועה. יש פעמים שאת אומרת לי, הלוואי שלא היה לי אח אוטיסט. כי זה לא כזה כיף, זה לא נעים. מה לא נעים? במסיבות שאת מביאה את דולי. נו. אז דולי עושה פיפי לא בשירותים, אלא בחצרות. וכולם מסתכלים עליו. וזה מביך אותי. תמר גרושה, עבדה בחברת הייטק, אבל נאלצה לעזוב. מתמרנת בין הניסיון לגדל את הילדים הכי רגיל שאפשר, ולנהל צהרון בבית כדי לפרנס. מה עשית לאחרונה לעצמך? לי? זה הכל בגניבה, מה שנקרא, וכשזה קורה, אז אתה נאחז בזה בשיניים. אוטיזם זה לא בושה, זה לא שאתה מתבייש בו. אבל זה נורא מתיש כל פעם להסביר את עצמך מחדש. זה נורא מתיש לבוא למאבטחים ולהגיד להם, סליחה, יש לי ילד אוטיסט, הוא הלך לי לאיבוד ואני צריכה את העזרה שלכם. זה נורא מתיש לבוא לבחור בתחזוקה ולהגיד לו, הילד שלי אוטיסט, אני לא יכולה להביא אותו. זה מתיש להסביר לאישה בבריכה שהילד שלי לקח מהצ'יפס של הבן שלי, אני מצטערת, הוא אוטיסט. זה נורא מתיש הצורך הזה להסביר לאנשים. אתה חייב להסביר להם, כי הם לא יודעים. להסביר לילדים ולהשתיק את כולם, הכל בסדר, ברור שהכל בסדר איתי. הכל בסדר איתי. חכלתי שאלו אותי מה שלומי. אנחנו נשים פה סימן שלה, מה באמת מאפיין את העולם של הילדים שלנו ושלנו בעקבות זה? בהקשר של חפצים. הפעם, במפגש הזה שי לא מבקשת צילומי ילדים, אלא דווקא חפצים. כאלה שאומרים משהו עליהן, משהו שרק הן מבינות. אני קוראת לזה רגע מתוק של קפה. זה מבחינתי המפלט הקטן בבוקר, אחרי ששרון עולה להסעה. אני פשוט אוהבת את הפינה הזאת, עם מה שזה מסמל מבחינתי. תמונות הן באמת כלי נפלא כדי לספר את הסיפור, כדי ליצור קשר, גם בין המשתתפות. בדרך כלל, אימהות לאוטיסטים, אם הן נפגשות בקבוצה, אז תמיד העניין הוא הדיבור על הילדים. האם זה ילדים בתפקוד נמוך או בתפקוד גבוה, וזה על פי הצרכים של הילדים. ופה בעצם זה נעלם, והעניין שלנו הוא אחת בשנייה. היינו בשבת במירון, שזה קצת כמו המסע שלנו בחיים, זה כל הזמן כזה יש ערפל, וכשאתה מתקרב לשם לעצים, אז הם דווקא נורא בהירים ונוצצים, וזה פחות נורא, אבל כרגע אין לי מושג לאן אנחנו הולכים, אנחנו ככה קצת במקום הזה, בשביל הזה של אם הוא יעזוב את הבית לבית לחיים, כאילו זה לא האם, זה מתי זה יקרה, ו... מה יהיה? בית, כמו השם שלך. יאללה. ארץ. איפה נולדתי? רוסיה. אבל איך זה נקרא כשאני נולדתי שם? בברית. ברית מה? במוצרת. ב?
בסדנה הרבה אמהות לילדים הרבה יותר צעירים. ואני במקום אחר, ואני מוצאת שהמקום הזה הוא הרבה יותר כואב. אם הייתי מגיעה לסדנה כשבן היה צעיר, אני בכלל לא הייתי במקום הזה. כי הייתי מלאת אופטימיות. כי הייתי מלאת אנרגיה של כאילו, אני יכולה להזיז את זה, אני יכולה לשנות את זה, אני יכולה לקחת אותו לטיפול הזה, אני יכולה ללכת לעוד משהו, אני מבינה מה הוא רוצה, הוא מדבר איתי, והכל, הכל, כאילו, הכל יהיה בסדר. מה קרה בדרך? זה לא בדרך, זה שינוי הדרגתי, שבו אתה כאילו מבין שזה זה. שזה מה? ו... שלא תהיה תקשורת, לא... לא תהיה שיחה. וזה כאילו... זה יישאר איזו חידה לא פתורה. אנט היא אמא של בן, בן 22, האמא הכי ותיקה בסדנה. בעבר בן עוד דיבר, היום בקושי, רק מילים בודדות. נדמה שהתמונות באלבום לא מחדשות לדבר, אולי רק עוזרות לה להשלים עם המציאות. אני מתחילה לעשות תהליך של פרידה, של לחפש לו בית לחיים, לחפש לו מסגרת מחוץ לזה, כי זה לא לעניין שהוא יהיה בבית יותר, כי זה לא נכון. הוא זכאי לחיים אחרים. לא לשבת בחדר ולגלוש באינטרנט רק עם עצמו. להיות סגור, אני רוצה שהוא יהיה עם אנשים אחרים, אני רוצה שיעסיקו אותו, כי אני כבר לא במקום הזה. אני כבר לא הולכת איתו לטיפולים אחר הצהריים, בתקווה שאני אשנה את זה. אני במצב סטטי של... זה מה שיש וצריך לקבל את זה. וזה לא ישתנה? זה לא יהיה טוב יותר? לא, זה יהיה קשה יותר. יש להגיע למעמד הזה שהפרדנו מתוך האלבום, אלבום המשפחה, את האלבום שהוא מוקדש לאימהות שלנו. המפגשים האלה לא התיימרו לרפא, גם לא לשנות את סוף הסיפור, אלא רק לאפשר להן להציץ על אחרות בדיוק כמותן, ואולי לרגע בתוך המרוץ הזה להביט סוף סוף גם על עצמן. עכשיו הן יוצאות מכאן, כל אחת עם אלבום משלה ובו תמונות ישנות שקיבלו משמעות חדשה, וחוזרות להיות אמא של דולי, של נועה, ואמא של בן. אני מתה לדעת מה הוא חושב, כאילו, הייתי נותנת הרבה בשביל 5 דקות שיחה. אמיתית, שהוא יגיד לי, פתאום הוא יוציא את כל מה שהוא חושב. ואין? לא, גם לא יהיה. הפסקת פרסום.